מבצע מוקד של מלחמת ששת הימים חיסל את מטוסי צבאות ערב בניצחון סוחף. ידעתם שהיה בו גם כישלון מסתורי אחד שצורם עד היום? שלום, כאן הקברניט. השבוע לפני 55 שנים יצא חיל האוויר למבצע מוקד. ההשמדה השיטתית של מטוסי מצרים, סוריה, ירדן ועיראק, שאפשרה את הניצחון במלחמת ששת הימים. אך תהילת המנצחים לעתים מבלבלת לא פחות מערפל הקרב, וקל לפספס טעויות, אבדות ואת ההפסדים שבדרך. היום נדבר על פלח קטן ממבצע מוקד, פלח מריר, בו הוקטה המטרה הכי רחוקה במלחמה, בסיס H3 אי שם במערב עיראק. המשימה עלתה לנו במטוסים מרוסקים, שבועים, הרוגים, ועד היום מעוררת לא מעט סימני שאלה. כדי להבין מה השתבש, נתחיל בהצלחות. תוכנית מוקד עבדה היטב כי נשענה על שלוש רגליים. הראשונה הייתה הפתעה, כוח גדול שמכה בו זמנית בשלל יעדים, כל פעם מכיוון תקיפה אחר. השנייה הייתה חימוש חדש, פצצות שמפצחות מסלולים וכך יכולות להשביט שדה במכה אחת. לפניהן נדרשו עוד ועוד תקיפות עד שהושמדו כל הנגר ומטוס. והשלישית, כישוף טכנולוגי, לוחמה אלקטרונית מוטסת. הייתה זו מערכת שמשדרת רעש אלקטרוני בתדר שמאמיס מקמים בהחזרים, והאויב לא ידע מה מגיע ומאיפה. המערכת נישאה במארזים וקיבלה את השם הסקסי יבלת. זה עבד נהדר, במצרים ובסוריה בגלים הראשונים מאות מטוסים הושמדו על הקרקע, ואז נכנסה עיראק לתמונה. בבסיס הכי מערבי שלה החלו להצטבר מטוסי קרב ירדנים ומקומיים ואיימו על ישראל. חיל האוויר העיראקי היה יריב מיוחד. שנים רבות התאמן עם חיל האוויר הבריטי, אימץ שיטות יירוט מערביות, הפעיל גם מטוסי הנטרס ריזים וגם מיגים, ובשורותיו היו מדריכים מנוסים מפקיסטן, שצברו הפלות מול הודו ומתו להילחם בטייסי צהל ולגלות אם הם באמת טובים כמו שמספרים. אם יצליח צהל לנטרל את H3, היא רק תצא מהמשחק, משום שבסיסים אחרים רחוקים מכדי להפעיל מפציצים כבדים ביעילות. הכלי העיקרי שלנו היה אבוטור הצרפתי, מפציץ ארוך טווח שהוכיח את עצמו בסוריה ומצרים, ולימינו עמד המיראז' 3 הנפלא, אימת שמי המזרח התיכון. ב-2:15 יצאה התקיפה הראשונה. שלושה ווטורים בלי ליווי קרב שהפתיעו את העיראקים, מבנים ותשתיות ב-H3 נפגעו וכוחותינו חמקו ללא פגע למרות מטוסי קרב שרדפו אחריהם. בתגובה הפציצה העיראק את נתניה ו-H3 הפך מיד למטרה דחופה. התקיפה השנייה יצאה למחרת בבוקר וכללה ארבעה ווטורים ושני מיראז'ים. גם הפעם נפגעו תשתיות השדה, הכוח היכה באויב ללא אבדות ושלושה עיראקים חזרו ברגל לבסיס. למחרת הכל השתבש, הוחלט לבצע עוד גיחה, להשמיד את המסלולים ולנטרל את השדה. הפעם נשלחו ארבעה ווטורים ואיתם ארבעה מיראז'ים שנשאו פצצות לחיסול מסלולים. הכוח טס בלי מערכת היבלת, המארז היה בתיקון והוחלט לצאת בלעדיו. ובגלל פערי מודיעין ומפות, התנועה הייתה בנתיב הגיחות הקודמות. העיראקים חיכו לצהל ומטוסינו יורטו עוד לפני שהגיעו לשדה. הווטור של שלמה קרן ואלכס ענבר נפגע קשה והשניים נהרגו. יצחק גולן נטש ווטור פגוע ונשבע, וגם כוח המיראז'ים ספג אבדות. מיג 21 הפיל את גדעון דרור שנלכד בידי העיראקים. כמו כן, הפצצות לא פגעו ו-H3 לא נוטרל. מה קרה שם? חיל האוויר פעל ללא אף אחד ממכפילי הכוח של מבצע מוקד. אין הפתעה כי לאויב ברור שאנחנו באים. אין יתרון חימוש כי המיראז'ים שנשאו את מפצחות המסלולים היו כבדים מכדי לתמרן ונדרשו גם להגן על המפציצים. ואין לוחמה אלקטרונית כך שהאויב תיאם ביעילות בין מאמצי ההגנה שלו. בפועל היו לחיל די מטוסים כדי להוסיף רביעיית קרב לליווי, תיקון היבלת היה אורך שעתיים גג וניתן היה לשלוח גם רק מיראז'ים. ברמה הטקטית תקיפות H3 כשלו, הושמדו רק שני מפציצים כבדים ואויב היה יכול להכות בישראל שוב. אבל ברמה אסטרטגית הפכה תקיפת H3 להצלחה לא צפויה. אחרי הגיחה השלישית, העיראקים קלטו שסוריה, מצרים ואחרות תקועות בקרב בלימה מול צהל שכובש מידיהן שטחים בשרשרת. זאת כשעיראק אינה בסכנה כזו ויש לה נקודת יציאה נהדרת מכל הסיפור. ישראל תקפה אותנו ואיבדה מטוסים, אנחנו תקפנו אותה ואיבדנו מטוסים, יצאנו פיטים. אז העיראקים פשוט פרשו ממלחמת ששת הימים בלי לספוג מפלה גדולה. כך נבלה כשל הגיחה השלישית בחגיגות הניצחון. במשך שנים נטען שיצאה בחופזה מיותרת, אך ייתכן שבלעדיה לא הייתה עיראק ממהרת לצאת מהמלחמה שהייתה נמשכת הרבה יותר משישה ימים ומול אויב מרוחק
מתוחכם ורב עוצמה. טיסה נעימה!